אני שמחה להזמין את ממציא המילים והמשורר ישראל דדון. תהילה כאילו לימדה אותי הרבה הרבה דברים בשירה שלה. אני חושב שאחד מהם זה היה ש... הרבה פעמים כתבתי שירה ממקום זוהם או ממקום מבקר, ופתאום הביאה לי כפות במובן של כאילו יש עוד מקומות, כאילו זה כמו שהיא אמרה, והמזרחי שנכנס לפנתיאון המזוין, כאילו, וחשבתי על זה שגם בתוך המקום של להיאבק על משהו מסוים עדיין יש עוד הרבה מאבקים אחרים שצריך לקדם, ובחרתי להקריא את למר. אתה שוכב על הבטן, אני מהנדסת, אתה משורר. אני שוכבת על הגב, אני כותבת שירים בראש, אתה מדקלם לי מילים. שאלת אותי, מתי הייתה לך אהבה נשמה? שאלתי, רעה או טובה? אהבה רעה הייתה, עניתי בלחישה. אמרת לי, אין כאן אהבה, כיף. אבל אין כאן אהבה. אני עמוק בפנים, עמוק בפנים, אין כאן, אין כאן מקום. אחר כך, כל הלילה במיטה שהתרוקנה מאהבה שלא הייתה, כתבתי שירים בראש, עוד שיר על אהבה. כתבתי אותך, משורר של אהבה טובה. כל הלילה כתבתי שירים בראש, על אהבה שלא הייתה, על אהבה טובה. תודה.